ידיעה בניו יורק טיימס, תכף נברר את דיוקה ואמינותה, אומרת ששלטונות סין לוחצים על הקהילה היהודית בקייפנג. קייפנג זאת העיר המפורסמת שכנראה נוסדה על ידי, זאת אומרת שהקהילה היהודית שם נוסדה עוד באלף הראשון לספירה, שאני יודע מתי. קוראים להם המוסלמים הכחולים, כך קראו להם בעבר. נועם אולבך ישב בתוך הקהילה הזאת, אומנם לפני די הרבה זמן, אבל הוא מכיר אותה היטב. הוא נמצא הרבה בסין, הוא דובר סינית, והוא חוקר יהדות קייפנג, וגם דת ומדינה בסין, זה ההקשרים שבהם אתה עובד. אז ראשית, משהו על הקהילה, אנחנו שומעים עליה כבר עשרות שנים, על הקהילה המוזרה הזאת, ואנחנו אוהבים לחשוב שיש שם באמת יהודים. אלה יהודים. אז אתה מדבר על העבר או על ההווה? תתחיל מהעבר ונגיע להווה. הוא באמת מעורר יותר מחלוקת, אבל העבר הוא מאוד ברור. יש יחסית מעט אינפורמציה לקהילה היהודית בקייפנג, אבל מה שידוע זה די מוצק וזה די מדהים. סיפור של קהילה יהודית הכי מזרחית שהגיעה בדרך המשי והתיישבה בקייפנג, בזמן שקייפנג הייתה הבירה של סין, תיעודים שהתקבלו על ידי הקיסר, והורשו להתיישב כמו ברחבי מרכז אסיה, ממש בלב העיר העתיקה. אנחנו מדברים על איזה מאה? כנראה מאה עשירית, מאה 11, שושלת סונג הצפונית. הנה, עכשיו גילו אוצרות, מוזיאון הספרייה הלאומית קנתה מסמכים מאפגניסטן, שזה על אותו דרך, על אותו ערוץ. בהחלט, גם לפי כל הערכות הקהילה היהודית בקייפנג, היא קהילה דוברת פרסית בתחילתה, כמובן שאיבדה את השפה, היא איבדה במהלך השנים גם הרבה מהידע בעברית, והפכה לקהילה סינית, סינקרטית, ששילבה יהדות וסיניות, או מסורת סינית, או קונפוציאניזם, אם תרצה להסתכל על זה ככה, וזה היה... הם הכירו את התורה שבעל פה? ללא ספק, כן. היו הערכות, הרי הישועים הראשונים, התיאוריצ'י, המיסיונר הקתולי הראשון שהגיע לסין ב-1605, גילה את קיום הקהילה באמצעות אחד מבני הקהילה שהגיע אליו לבייג'ינג לבקר אותו, ובמשך עשרות שנים הם שלחו שליחים, הישועים שלחו שליחים לקייפנג בשביל לחקור את הקהילה, לבדוק את העותקים שלהם של ספרי התורה, ולראות אולי זה עותקים קדומים יותר לפני שהרבנים התלמודיים השפיעו ומחקו מהתנ"ך או מהתורה את הרמיזות על ישו שעתיד להגיע. והם באו וחקרו וגילו שספרי התורה הם בדיוק אותם ספרי תורה, וההלכה פחות או יותר כפי שהגיעה לקייפנג, הייתה הלכה רבנית רגילה. כמה מנתה הקהילה הזאת בשיאה? כנראה שבשום שלב היא לא עברה את הכמה אלפים. כאשר היום אין בכלל, כל הערכות האלה שכתובים גם בעיתון, אז יש כ1,000 צאצאי יהודי בקייפנג, הערכות האלה לדעתי אין שום בסיס, אין שום ספירה כזאת. היום מדובר במיתוס, אבל אני אחזור שנייה במיתוס שיש לו ערך עצום, לא רק כלכלי, לא רק תיירותי, אבל גם בלבבות האנשים שם. למה קראו להם המוסלמים הכחולים? זה כינוי שכנראה היה תקופה קצרה מאוד, הוא לא, בעצם הכינוי, השמות האחרים שלהם, האמיתיים יותר, זה איצליה. וזה חשוב להגיד את זה, כי היום... אני, בהיותי בסין, אמרתי את המילה ישראל, אז שמעתי הד, איסליה. אז זהו, אז לך זה נשמע אותו דבר, אבל לדוברי סינית יש הבדל בין איסליה, שזה הדרך המודרנית להגיד ישראל, ובין איצליה, שזה היה השם הקדום של אותה קהילה לא יאוטאי. יאוטאי זה איך שקוראים להם היום יש לנו 2 דקות, אז מה קורה עכשיו? זה לא הרבה זמן. מה שקורה כבר לא, המחלוקת שלי עם איך שזה נראה בכתבה של ניו יורק טיימס, זה שזה לא מדובר באירוע של השנה האחרונה ששונה מכל, ששינה מהותית את המדיניות. מתחילת שנות ה-80, שסין נפתחה לעולם, הגיעו תיירים, הגיעו חוקרים, סקרנים כמוני לקייפנג, שרצו לגלות צאצאים של הקהילה העתיקה הזאת, שהיא באמת מדהימה בכל קנה מידה. הממשל המקומי זיהה את הפוטנציאל ומבין שיכול להתפתח פה תיירות בקנה מידה פנומנלי לעיר שעד היום היא עיר די מאובקת ומפגרת מבחינה כלכלית. אז זה יכול להיות ממש הנכס שירים את העיר למעלה, והם הבינו שכדאי להם לקדם את זה. אבל כל פעם שהם ניסו, למשל, עם הקמת השגרירות הישראלית בבייג'ינג ב-1992, והם ניסו והם הקימו מכון למחקר ההיסטוריה היהודית, ואחרי זה ב-93 הם ממש קיבלו החלטה להקים מחדש את בית הכנסת ההיסטורי העתיק, היחיד שאי פעם היה מתועד, שאי פעם היה קיים בעולם ושמתועד לפרטיו, שנקרא צ'ינג'נס, היכל האמת הטהורה. תחשוב על זה, בית הכנסת הסינו-יהודי היחיד שהיה קיים יוקם בהחלטת ממשלה סינית מקומית של העירייה שם ב-1993. די מהר הם הבינו שהממשל המרכזי לא מקובל עליו העניין הזה. לא רוצים לעורר הכרה בדתות חדשות שלא מוכרות עד היום בסין, או במיעוטים חדשים שלא מוכרים עד היום בסין. אז שחק אותה על אש קטנה. בדיוק, וכל פעם, כמו שקורה בשנה האחרונה,
שהאש קצת עלתה, שבי ישראל מביאים עולים מקייפנג, משפחה מקייפנג מנסה להגר לארצות הברית, ושם מגיעה לבית משפט בניו יורק וטוענת שבסין הם נרדפים על דתם, על רקע דתם היהודית ומוגבלים מבחינה דתית, זה הכעיס מאוד את הסינים, ויצר כמובן גם בהקשר של הפוליטיקה הדתית. אז זה נכון לגבי יחסם של הסינים בכלל לדתות. נכון, זה מתחבר ביחד עם המגמה החדשה של סי ג'ינפינג לחזק את השלטון החברתי, הרוחני, הערכי. וארגונים ממסדים דתיים מאיימים על השלטון. נכון, יותר ממה שמאיימים עליהם גם הממסדים הרשמיים של 5 הדתות המוכרות. יש אזורים בדרום סין בעיקר שרודפים גם אותם, כלומר מורידים צלבים שנמצאים נישאים מעל כנסיות גדולות מדי לטעמם, גם הכנסיות החוקיות. אבל כמובן שמפריע להם גם כל מיני התארגנויות דתיות חדשות, שרוצות לחדש דברים, לא בגלל שכל התארגנות כזאת כמו של היהודים באמת מסכנת את השלטון, אין ספק שלא, אבל הם לא רוצים שיתעוררו עוד שאלות שידרשו הכרה, ואם כן יקבלו הכרה חלילה, אז זאת אומרת, זה לא המקום שמשם אנחנו צריכים דווקא ללבות את הפרנויה היהודית. זה לא המקום, אתה אומר. אני משוכנע שלא, כן. טוב, תודה רבה לך, נועם אורבך. דוקטור